פתיחת שנת הלימודים האקדמית בשבוע הבא תהיה מרחוק באמצעות הזום ומלווה בלא מעט תסכול. קושי הוא עצום. דבר ראשון זה חוסר ודאות, איך זה עומד להתנהל. ענת כבר מכירה היטב את חוויית הלמידה מרחוק, ולכן היא חוששת מהבאות. סמסטר הראשון כשאתה רק מתחיל את זה, אז לא באמת יודעים לקראת מה אתה בא. אני למשל לקויית למידה, ומאוד קשה לי מול המחשב. והיא לא היחידה. במסגרת מחקר שהובילו חוקרים מארבע מכללות גדולות, נמצא כי הסטודנטים מתקשים להסתגל לשגרת הקורונה. בסקר שנערך במסגרת המחקר, נמצא כי 60% מהסטודנטים דיווחו על קשיי ריכוז בלמידה מרחוק. 70% מן המשתתפים דיווחו על הסתגלות נמוכה במעבר ללמידה מקוונת. מכל הנחקרים שלנו, 90 הודיעו לנו מראש שהם מאובחנים עם הפרעת קשב על ידי מומחה. אבל למעלה מ-260 איש דיווחו שיש להם בעיית ריכוז בלי שהם מובחנו מראש. זאת אומרת שלכולם קשה להתרכז. ובימים הספורים שנותרו עד תחילת הלימודים, הילית עוד מתלבטת מה לעשות. אני מתלבטת אם להתחיל בעוד שבוע את השנה השלישית בלימודים. אני כבר בישורת האחרונה עוד רגע מסיימת את התואר. מצד שני, זה לא התואר שחלמתי עליו כשהתחלתי ללמוד. מלבד הלימודים בכיתה מול מרצה, להילית חסר בעיקר ההווי החברתי באוניברסיטה שנעלם עם כניסת הזום לחייה. יש אנשים שמכירים רק בתואר, יש חברים שמכירים רק בתואר. הייתי רוצה לראות את החברות והחברים שלי, הייתי רוצה לשבת איתם בהפסקות על הדשא רגע, להתרענן בין שיעור לשיעור. ויש גם סטודנטים שכבר החליטו להקפיא את הלימודים. זה ממש קשה ללמוד בזום, גם בגלל שזה מהבית וגם דרך המחשב, היה מאוד קשה להבין כשקבוצה שלמה מדברים ברקע. ולכן החלטתי שאני לא אמשיך בשנה הקרובה בלימודים. ולהחלטה הזאת של שלמה יש כמובן מחיר. זה לשרוף שנה אקדמית מהחיים. אם אני חשבתי שאני אהיה עורך דין בעוד 4 שנים, אז יהיה רק בעוד 5 שנים. השנה האקדמית שבפתח תאתגר במיוחד את הסטודנטים שבחרו בכל זאת לא לעזוב את הלימודים, גם במצב שבו הם צפויים ללמוד מהבית עוד זמן רב.